Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Begin with Modani, page 99. לפניך מלך החיים שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת בנשמתי בחמלה Nai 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 da nai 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 da nai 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 Page 102. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל ולחום בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בקולי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תוקע בדברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בשערים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם לסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם וכהרץ על המים. ברוך אתה אדוני מלך העולם ונמצעד לגבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לכל צורכים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליד כל
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer Yisrael bigvura. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ozer Yisrael b'tipara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam הנותן ליעב שתרגלים את תורתך ותתגר מצוותך ואל תדע לעוון ורשעים וזיהוי ואל תסלק במצרה תדביקני בישראל תומעשי כתובים בקדיש להביא תדם ותננו היום ובכל יום ונתנו לחסד ורחמים בעיניך ובנכורנו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל ברוך שאמר, page 122. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך עושה בראשית ברוך אמר ועושה ברוך עוזר ומקיים ברוך מרחם על הארץ ברוך מרחם על הבריות ברוך משלם שרתו לרבן חי לעד וגם לנצח ולא מציל ברוך שמו נתן מהעולם האל האב הרחמן הנולד משובח ומפואר ושוח זהב האדם שדוד עבדיך נהללך בשפחות חשבונות יחיד חי עולמים מלך משובח ומפרדת שמו גדול ברוך אתה אדוני מלך מעולם בתשבחות. You may be seated. Turn to page 132. הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו הודו לאדוני האדונים. הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו לעושה השמיים בתבונה לעושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו לרוק הארץ על המים כי לעולם חסדו לעושה אורים גדולים לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים למשלות בלילה כי לעולם חסדו למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכה ויוצא ישראל מתוכה כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לגזרים לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו ואוויר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו ונהיה פרעה וחילו בים סוף כי ונהיה פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו להוליך עמו במדבר כי לעולם למקם מלכים גדולים גדולים כי לעולם חסדו וירוק מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי לסיחון מלך האמורי ולעולם חסדו ולעוד מלך חכם בשן כי לעולם חסדו ונתן ארצם לנחלה ונתן ארצם לנחלה כי לעולם
שבשפלנו זכר לנו שבשפלנו זכרנו כי לעולם חסדו ויפרקנו מצרנו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו מזמור שיר ליום השבת, page 134. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת מזמור השיר, מזמור השיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות הלעשות כי שימחת לנבוא לנבוא ישמע ולא ידעו ציל מבין את זה בכל ראש השם כמו ישראל צצו כל תמרום לעולם אדוני אתה בטל ושולה צדיק כתמה תפרח כנס ולמנו חסרות אלוהינו עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אמר צורי לא עוולה תבוא אהבתי כל תבל בתיבות ובכיסך שאו לרדוכם מכל עוד מים רבים אדיר משברי המדיר במר ומנונתו עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש לביתך נא בקודש אדוני אורך ימים אשרי, page 136. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסלה אשרי עם שככה לו אשרי עם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד ארוממך אלוהי המלך ואברך שמך לעולם ועד בכל יום אברכך אבל שמך לעולם ועד גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישבח מעשיך גבורותיך יגידו הדר כבוד הודך ודברי נפלאותיך עשיך יעזו זרועותיך יאמר ותולתך ספרנה זכר רב טובך יביאו בצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני רחפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו יודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד הדר טוב מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים עיני חולליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו פותח את ידיך ומשביע לכל רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת רצון יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיע שומר אדוני את כל אוהביו את כל השעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה Page 141. הללויה הללו אל בקודשו הללויה
ברקיע עוזו. הללו בגבורותיו, הללו כרוב גודלו, הללו בתק השופר, הללו בנבל וחילול, הללו בטוב ומחול, הללו במינים ועוגה, הללו בצלצל שמה, הללו בצלצל תרועה, כל הנשמה תהלליה, הללויה, כל הנשמה תהלליה, הללו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בציון שוכן ירושלים, הללויה. שמך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, שם כבודו לעולם, ממלא כבוד את כל הארץ, אמן ואמן. שחר אבקשך, page 101. 101.
פילו מלא שיר הקיים ולשנות המוגל והמסיסת. בנינו מירות כשמש וחיי הרע וידם פריסות כדי שנשמה ורגנו קיות כהיילות אלנו פעותינו. ולברך את שמך על אחת מלף אלפי אלפים וריברי ומותן בטובות שעשית מארצים וסלם ילתן וניתן מרעב זנתן וסבא קלקלתן וחל וסלתן ומילתתן וכל המרעב בליתן עדינה זנו מחמך ולזם חסדך פישינו ונזמן ניסק כל שבת שעברת ויפנו ושמש של סמתה וחיינו ויריס והקדישנו כי כל פלך היודע וכל לשון אחד תשרה וכל בלך אחד תכרה וכל קומה לבניך תשתחווה וכל לבבות יראוך וכל כבד קל עצמותי תאמר נתנו להם מלחמה ורצון האל הגדול הגיבור לנו לכל נשמה ועל ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני ירמי רי וכל קרבי את שם קודשו בתעצומות וזכר הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום קדוש שמו וכתוב לנו צדיקות באדוני הישרים נבעתי לה בפי ישרות תתהלה דברי צדיקים תתברך ובישן חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ומקלות רבבות עמך בית ישראל ונותר שמך מלכה בכל דור ודור שכן חובת כל היצורים לפניך אנו אלוהים לאבותינו אמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול התשבחות אל הודאות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך מלכי העולמים נתגדל והתקדש מרבה בעלמא דברה כאילו תבמליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן אמן יש מרבה מורם לעולם ולעלמי עלמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמן לקודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל ידעוך וכל ישבחוך והכל אמרו קדוש כאדוני הכל האל פותח הכל ימות אוקיי החלוני הרקי המוציא חנן כל העולם שופטה המעילה לזה לדרך המתאים וחנן תופו מחדש
נשפכו יום תמיד מעשה בראשית. אדון עוזר צור נשגב ורמגל אישה ונשגב ועדינו את כנפך וזולתך אפס בלתך ומדומה לך אין קרקך אין קרקך וזולתך אפס בלתך מדומה לך אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס בלתך גאלנו לימות המשיח ודומה לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151, El Adon. El Adon, על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו דרכות ותבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה זכות ומשור לפני חיסור חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאורו שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו ומפיקים נוגה נעזיבה בכל העולם שמחים בצדקם וששים בבואם עושים במה רצון קונם פאר וכבוד נותנים לשמור צהולה ורינה לזכר מלכותו על השמש במזרחו והתקין צורת הלבנה שבע נותנים לו כל צבע מרום ובמנוע נותנים לו כל צבע מרום תפארת וגדולה שרפים ואופנים שרפים ואופנים וחיות הקודש דינה נה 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 Page 152.
תפארת עלינו לך, ולקרב השבת, זהו השבת שלנו, יום השבת זה שבח זהו השבת שמישי. שלנו, טוב להיות מזמור שיר יום השבת טוב להודות תברך מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאורי אור שעשית, ברוך הסלע. Page 153 תברך תברך סודנו זרענו מלכנו מלכנו השם שעלה כולם עומדים ברום יברנו בחיים מלך כולם כולם אהובים כולם בבורים כולם גיבורים וכולם פוצים ברצון כולם וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה וזמרה ברכים משבחים פרים ומרצים ומקדישים וממליכים שם האל המלך הגדול הקדוש הוא וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש לעצמנו בנחת רוח בשפה ברורה ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות דופנים ראיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו אולי ברוך למותיתנו למלך החי וקיים המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמונו סיורים גדולים כי לעולם חסדו חדש הציון תהיה ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצא מאורו 154 והביאנו לשלום בארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת להודות יחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה
אדוני אלוהיכם אמת. אמת ויציל אחרי קיים ישר ונאמן ואהוב וחביב. מתמנעים מרורה ודין תוקם קופה וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם על קדוש יעקב מגן ישענו לדור ודור. הוא קיים ושמו קיים וחיסון החול מחלתו ואמונתו. לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים ונאמנים ונאמנים לעד. לעולמי עולמים על אבותינו עלינו על בנינו על בנותינו על בנותינו אמת שתבוא אמת שתבוא אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ממותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו אל אמותינו יוצרנו יוצר ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואמותינו אתה מעולם מגן מושיע משפטיך וצדקתך דארצי הארץ אשרי שישמענו וזולתך אמת אתה וראשון אתה וחן פדיתנו כל בכור למרק וברכוש חסו מים צרים אחד ממנורות הרצות שבחרו אוהבים ברומם מול האל ונתנו ידידים זה לראות שקדיש בחות ברכות עם וניסה גדול ונורא משפיע גאים ומגיע שפלים מוציא אסירים ופודם עננים בעוזר לחנו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך האלים אדוני מי כמוך נדר בקודש שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדחי בומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Hamidah, page 159. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה.
לוקח חיים וחסד וחיי מתים ברחמים רבים. סומך רופאים ורופא חולים מתיר אסורים, קיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך באב גברות ומידה מלך, מלך מביתו חייהם מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וכרזה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתה ברוך יאמרו, כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור נצח נצחים, ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. קדרות לך ונצח נצחים, קדושתך נקדיש. ושברך אלוהינו מפינו, לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Shalem, page 167. יתגדל ויתקדש מרבה ועלמה נברא כרעותי וימליך מלכותי חייכון וביום יחון וחדר בית ישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעולם ולעולם היה יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם וינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמיר קודשה ברכו לעילא במקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמים פן מעמה ואמרו אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם, הבוהון וישמע ואמרו אמן. אמן. יש לומר רבה מנשימה וחיים עלינו כל ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומם ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו סדר הוצאת התורה, the Torah service begins on page 168. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום אב הרחמים היטיבה ברצונך ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה
התורה, ברוך שנתן תורה, תורה לעמו ישראל בקדושתו. אין זכייה כתורה, כן כחמי כישראל, מתפיאל, מתפיאל, יבורך ישראל, מתפיאל, מתפיאל, יבורך ישראל, אין קדוש כאדוני ואין רחום כבן עמרם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל, מתפיאל, מתפיאל, יבורך ישראל, מתפיאל, מתפיאל, יבורך ישראל, נאי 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 מתפיאל, מתפיאל,
יבורך ישראל מפיהם מפיהם יבורך ישראל ניי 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 מפיהם יבורך ישראל מפיהם מפיהם יבורך ישראל רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להלם רגליו קדושו רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Shabbat Shalom. We invite our beloved teacher, Rabbi Ebersman, to deliver the Dvar Torah, Parashat Pinhas. I had a nightmare last night that I had the wrong Parsha. We're Pinhas, right? Okay, one thing settled. When I was growing up, my favorite book was A Tree Grows in Brooklyn by Betty Smith. Anybody else like that book? So I used to read it every summer at camp, sitting under a tree, probably the same tree that my daughter is sitting under right now at that same camp. I must have read it 20 times by the time I went to college. So some of you know it, but some of you don't. It's the story of a girl named Francie, the daughter of immigrants, growing up in Brooklyn in the early 1900s. Francie's a reader. She goes to the library every week and takes out a book. She's working her way through all of the books in the library, starting with the authors whose last name begin with A. So sometimes it's tough going because some of the books are really boring. So in addition, every week she gives herself a treat. She goes to the librarian and she asks for a recommendation, a book that would be good for a girl who is 11 years old. The librarian has exactly 4 books that she recommends. So every week, Francie has a moment of anticipation, wondering which book it will be this week. This is sort of how summer is for me at BJ. Every year in May, I get a lovely email from Rolly asking me if I'll give a Dvar Torah this summer. And every summer, I look at my calendar to see which weeks I'm around. As I do so, I wonder to myself, what will it be this year? Will it be Matot Maseh and the Reubenites and Gadites' mysterious request to not enter the land and stay on the other side of the Jordan? Or will it be the beginning of the book of Dvarim and Moshe's poignant goodbye speech to the people? Will I get to encounter the beautiful poetry of Nitzavim this year? This summer, we have a lot of plans. We were lucky. So there was only one weekend for me. And despite my nightmare last night, the choice for me was Pinhas. Pinhas. The way I see it, there are 2 main options in this parasha. I can talk about a triumphalist, xenophobic, impulsive warrior who sees everything in black and white, who stabs first and asks questions later. Or I can focus on 5 courageous and cunning women who successfully challenge an inequitable system. It was not a difficult decision. Today, I'm going to pull the positive thread from the weekly parasha rather than entering into its more problematic elements because I think that we could all use a boost. The story of the daughters of Tzlochat is very simple. The 5 sisters approach Moshe asking for psak din, a judicial decision. Their father has died, and according to existing legislation, land is passed from father to son. Because there are no sons, they ask if they can inherit instead. Moshe brings the case to God, and God tells him that the plea of the daughters of Tzlochat is just. An amendment is made to the laws of inheritance so that when there are no sons, the daughters may inherit. The whole story takes 11 psukim to resolve itself. What I wondered as I read it was, what enabled the daughters of Tzlochat to be so successful, so quickly, and so decisively? What can we learn from them in making change to an unjust system? I believe there were 4 main components that enabled them to prevail.
Number 1, they were strategic and they used the leverage that was available to them in relation to the leadership of the time. As the Women's Torah commentary points out, when they approached Moshe and the other tribal leaders, they planned their argument carefully. Avinu met b'midbar, v'hu lo haya b'toch ha'edah hanoadim al Adonai be'edat Korach. Our father died in the wilderness. He was not part of Korach's rebellion. First, they established their bona fides. Their father was not among those who sought to undermine Moshe and the Israelite leadership structure. Then they continue. Lama yigara Shem Avinu mitoch mishpachto ki in lo ben tna lanu achuza betoch achei Avinu. Don't let our father's name be lost to his clan just because he had no son. Give us a holding among our father's kinsmen. Although I imagine it may have stuck in their craw to put it this way, they play the game, and they use the language of loyalty to family to plead their case. They make a claim on behalf of their dead father, and they emphasize the desire to perpetuate his name rather than focusing on the injustice of the situation. They use the tools that will achieve their goals. After Alexandria Ocasio-Cortez's victory the other week, articles began to appear attributing her election simply to demographics. She responded by posting a picture of her sneakers, worn through from going door to door, and the comment, "Respect the hustle. We won because we outworked the competition." In addition to shoe leather, Ms. Ocasio-Cortez made excellent use of social media and crafted a message that spoke to her constituents with the same skill that the daughters of Tzlofchad spoke to their constituents, Moshe and the tribal leaders. Number 2, they played the long game. The daughters of Tzlofchad asked Moshe and the elders for an achuzah, a holding or a piece of land. Their request isn't just for something that will be of use to them right now in the moment, but also for something that will benefit them in the future. God seems to appreciate this focus so much that God actually strengthens the terms, telling Moshe that they should have an achuzah nachala, a hereditary holding, meaning that they will get to decide who inherits after them. I've been thinking a lot about the long game in the past couple of weeks, because based on the news lately, it seems likely that in the near future, there are going to be some defeats in relation to issues that many of us care about and agree upon. When I'm feeling overwhelmed, I try to ask myself, what can I do that will be of service in the long run? Because I may be limited in the actions that I can take that will have an impact in the short run. What can I teach the 5th graders at Heschel that will affect how they see the world in 20 years when they are in a position to have some influence? I am sure that each of you has a version of the long game, whether it relates to your ability to impact the opinions of your friends and family, actions you can take in your workplaces, or even something that you can write that will give people something to think about. I think that right now we all have a responsibility to play the long game. Number 3, the daughters of Tzlofchad took a risk, they were brave, and they made a demand. As Rabbi Pam Wax observes, the sisters confront a full house. ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה. They stand before Moses, the chief priests, the tribal leaders, and the whole congregation. Their demand is as public as possible, and they didn't waste their moment in the spotlight. Their language is bold. They don't use polite, petitionary language. Instead, they employ the imperative, give us. Last month was the month of graduation speeches. My daughter actually graduated. I know, so sad. Usually the graduation messages are more or less the same. Don't be afraid to fail, be true to yourself, make a difference in the world. But that's not what Abby Wambach, the Women's World Cup soccer champion, said to the women of Barnard College, which also happens to be my alma mater. Instead,
speaking in front of a full house, including the leadership of Barnard and Columbia, she said this about her experience of getting an ESPN Inaugural Icon Award along with Kobe Bryant and Peyton Manning. She said, "It hit me that I'd spent most of my time during my career the same way that I had spent my time on that ESPN stage, just feeling grateful. Grateful to be the one and only woman to have a seat at the table. Like all little girls, I was taught to be grateful. I was taught to keep my head down, to stay on the path, and to get my job done. I was freaking Little Red Riding Hood. If I could go back and tell my younger self one thing, it would be this. Abby, you were never Little Red Riding Hood. You were always the wolf." In the Israelite community, surely women like the daughters of Tzlofchad were taught to be Red Riding Hood, to keep their heads covered, to listen to their elders, and to be grateful that God had designated a portion of the land of Israel to their extended family. Instead, they somehow discovered the power to be the wolf, to step forward and to seize. And in fact, the word le'choz means, from achuzah, means to hold or even to seize what they want and believe is theirs. Like the daughters of Tzlofchad, Abby Wambach seizes her moment. She takes the opportunity in front of her to speak about the persistence of the gender pay gap and to make a demand of Barnard's graduating class that they do something to change things. This one's not so personally easy for me. I tend to be better at working within the system strategically than making bold challenges or demands. But as I look around at what is going on in our country and even in our world, I'm really working on it because I am feeling so aware of the cost when we pass up the opportunity to speak our truth. Number 4, last one. The daughters of Tzlofchad did not give up in despair. Surely they were aware of the outcome of other cases from the book of Numbers involving women. Let's take a look. They include the sota, a painful and humiliating ordeal that a wife had to endure if her husband had a fit of jealous rage, and Miriam's punishment of tzara'at after speaking against Moshe when Aharon receives no consequence at all. They can't have been too optimistic about how Moshe would rule this time. Rabbi Jill Hammer re-envisions the scene from the sister's point of view, and she imagines Noah, the eldest, explaining. Tirza claimed it would never work. Moshe disliked women. He barely even spoke to his own wife. And yet, the sisters don't give in to despair, and instead, they take a step forward into the unknown. It's an easy time to feel despair. The meme that seems to keep repeating on my Facebook page, which I'm sure many of you have seen, is the picture of the patient sitting on the examination table while the doctor looks through his notes and says, "Here's your problem. It looks like you're paying attention to what's going on." And truthfully, if ever there was a time in the Jewish calendar to feel despair, this is it. Last Sunday was the 17th of Tammuz, the date that begins the 3 weeks before Tisha B'Av. If you want to think about a hopeless situation, imagine yourself as a Jerusalemite on the day that the mighty Babylonians finally breached the walls of the city. You knew that things were not going to end well. And yet, if we zoom out further, we know that the destruction of the first and second temples would ultimately lead to a creative revolution which propelled us towards the Judaism we hold so dear today. So perhaps I should amend my earlier statement and say that it is only natural that there will be times when we individually and collectively feel despair and hopelessness. I actually had a little moment of despair about this Dvar Torah when I read it to my daughter Emma, who's here. Sorry to embarrass you, Emma. She liked it. She's my daughter. She also said, "You know, Mom, it's kind of sad that we have to make such a big deal and celebrate so much about something as simple as children being able to inherit from their parents." And I thought, wow, that makes me feel kind of sad. However, the daughters of Tzlofchad are beckoning us not to become immobilized when we feel that way. Perhaps it's not coincidental that the history of the Israelites in the Torah
can be seen as bracketed by two stories of women who make a difference because they take action instead of giving up. We begin the book of Exodus with, as Rabbi Joanna Samuels so felicitously put it, enter the ladies, with Shifra and Pua, with Pharaoh's daughter Batya, with Miriam and Yocheved as our inspirations. And now, as we approach the end of the book of Numbers and the end of the journey, we have Noah, Machla, Hogla, Milka, and Tirzah to lead us from despair and towards action. I want to conclude this Dvar Torah by making a meta comment about something that you may have already noticed. I made a conscious choice that I would only quote female sources for this Dvar. I have to say that sadly, it took some doing to accomplish that. I had to resist the temptation to consult the midrashic sources that I love so much, or to peek at what Rashi had to say about the verses I chose to focus on. And the fact that it was challenging to write my drash this way was extremely instructive. I wouldn't have to, if I decided that I wanted to write a drash that only quoted men, I mean, it's not even a thing, right? I mean, if I look back at the last 3 times I've spoken from this bima, I would bet that many, if not all, of the people that I quoted were men. And it really got me to thinking, what does it mean for all of us, not just for the women, for all of us, that some voices are consistently less heard than others? In a way, it's the same question that the daughters of Tzlofchad were ever so diplomatically asking Moshe. What does it mean that only men can inherit? That power can only be passed down from man to man? And so here we are, during the 3 weeks, knowing for certain that bad news is around the corner, reading a parasha about a man named after a man who was so convinced he was righteous that he didn't seem to care much about the value of human life. And yet, knowing that tucked into the back of the parasha, we have some role models for how to respond in dark times by using the leverage we have, by playing the long game, by being brave, and by not getting immobilized by despair. I am grateful to the daughters of Tzlofchad and to all of the women I quoted today for their inspiration. Shabbat Shalom. I don't know. The reading this morning begins on page 924. Just a few paragraphs before we get to the daughters of Tzlofchad, 924, verse 52. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל ותוכבות לתורה, יעמדו פנחס בן אברהם הלוי ואסתר ופנחס בן משה ויהודית לעלייה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל וקדושתו ואתם הדבקים לאדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור לתחלק הארץ בנחלה במספר שמות לרב בנחלתו ולמעט תמיד נחלתו איש לפי פקודיו יוטה נחלתו אך בגורל יחלק את הארץ לשמות מטות אבותיו ינחלו על פי הגורל תחלק נחלתו בין רב למעט. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.
לעלייה שנייה. If any women are named Machla, Noah, Tirza, Milka, Hagla. No? Nobody? Okay. Huh? Yeah, we know a bunch of Noah. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ואלה פקודי הלוי למשפחותם לגרשון, משפחת הגרשוני, להיקת משפחת הקתי, למררי, משפחת המררי. אלה משפחות לוי, משפחת הלבני, משפחת החברוני, משפחת המחלי, משפחת המושי, משפחת הכורחי, וקהת הולידת עמרם, ושם אשר עמרם, יוכבד בת לוי אשר ילדה אותה, לוי במצרים, ותלד לעמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. ויוולד לאהרון את נדב ואת אביהו את איתמר, את אלעזר ואת איתמר. וימות נדב ואביהו בהקריבם אשרה לפני אדוני. ויהיו פקודיהם 23,000 כל זכר מבין חודש ומעלה, כי לא התפקדו בתוך בני ישראל, כי לא ניתן להם נחלה בתוך בני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Shabbat Shalom. We'd like to introduce this group, and Felicia is going to talk a little bit about what they're doing this summer. Hi. So we're from a really amazing program called Just City, and it's in cooperation with JTS. And we're basically a social action, social justice, incorporated with Jewish leadership program. And for 2 weeks, we actually get to work on our own project, where we take all the information that we've learned from, doing physical projects like packaging foods at Masbia or working at Holy Apostle for their, food service runs, giving food. And we also went to the CCC to learn about, what it means to take care of the homeless and how we can do our part to be more incorporated with making the world, a better place in general. And it was a really inspirational program, and I'm really happy I went. We're from all over the United States. I'm from Florida. ברוכים הבאים, welcome. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We'd like to invite to the third aliyah those who mark a yortzeit this coming week. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אלה פקודי משה ואלעזר הכהן אשר פקדו את בני ישראל בערבות מואב הירדן יריחו, ובאלה לא היה איש מפקודי משה ואהרון הכהן אשר פקדו את בני ישראל במדבר סיני, כי אמר אדוני להם מות ימותו במדבר,
ולא נותר מהם איש, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון. ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר בן גלעד בן מכיר בן מנשה, ומשפחות מנשה בן יוסף, ואלה שמות בנותיו, מחלה נועה וחוגלה ומלכה ותרצה, ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן ולפני הנשיאים וכל העדה, פתח אוהל מועד לאמור, אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך העדה, הנועדים על אדוני בעדת קורח, כי בחטאו מת ובנים לא היו לו, למה יגרש שם אבינו מתוך משפחתו, כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו, ויקרב משה את משפטן לפני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth aliyah those who wish to recite the Mishaberach, prayer of healing for someone who's ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אמן. אמן. ויאמר אדוני אל משה לאמור, כן בנות צלופחד דוברות, נתון תיתן להם אחוזת נחלה בתוך אחי אביהם, והעברת את נחלת אביהן להן, ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש כי ימות וביניהן בו, והעברתם את נחלתו לביתו, ואם אין לו בת, ונתתם את נחלתו לאחיו, ואם אין לו אחים, ונתתם את נחלתו לאחי אביו, ואם אין אחים לאביו, ונתתם את נחלתו לשרו הקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה. והייתה לבני ישראל לחוקת משפט כאשר ציווה אדוני את משה. ויאמר אדוני אל משה, עלה אל הר העברים הזה, וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה, ונאספת אל עמך גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך, כאשר מריתם פי במדבר צין, במריבת העדה להקדישני למים לעיניהם, הם מריבת קדש מדבר צין. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך וירפא את החולים.
הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם לזעוק, רפואה שלמה קרובה לבוא, אשתה בעגלה בזמן קרב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפאתי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי, בטן כוח לנפשי. בטן כוח לנפשי. Please be seated. The fifth aliyah is on page 928, verse 15. יעמדו שמואל בן גרשון ושרה שולמית וחווה בת תמר ויצחק לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. וידבר משה אל אדוני לאמור, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה, אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם, ולא תהיה ידעת אדוני כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר אדוני אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, ושמחת את ידך עליו, והעמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם, ונתת מהודך עליו, למען ישמעו כל עדת בני ישראל, כל עדת בני ישראל, ולפני אלעזר הכהן יעמוד, ושאלו במשפט האורים לפני אדוני, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. ויעש משה כאשר ציווה אדוני אותו, ויקח את יהושע ויעמידהו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, ויסמוך את ידיו עליו ויצווהו כאשר דיבר אדוני ביד משה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. תעמוד לשושנה בת מינדה לעלייה שישית. Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vaydaber Adonai el Moshe lemor, tzav et bnei Yisrael v'amarta alehem et korbani lachmi la'ishai. Reach nichochi tishmeru lahakriv li b'moado, ve'amarta lahem zeh ha'ishe asher takrivu l'Adonai kvasim b'nei shana tmimim shnaim layom ala tamid
את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הרבעים. ועשירית היפה סולת למנחה, גלולה בשמן כתית רביעית ההין. עולת תמיד העשויה בהר סיני, לריח ניחוח היא של אדוני. ונזכור רביעית ההין לכבש האחד, בקודש הסך נסק שחר לאדוני. ואת הכבש השני תעשה בין הרבעים, כמנחת הבוקר כנזקות תעשה, יישאר ריח ניחוח לאדוני. וביום השבת 2 כבשים בני שנה תמימים, ו2 עשרונים. סולת מנחה ולב השמן ונזקו, עולת שבת ושבתו, על עולת התמיד ונזקה. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, hagomer l'chayavim tovim, shegmalani kol tov. מי שגמלך כל טוב, הוא יגמלך כל טוב סלע. יעמוד גרשון בן רפאל אל עלי השביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ובראשי חודשיכם תקריבו לאדוני, פרים בני בקר 2 ואייל 1, כבשים בני שנה 7 תמימים, ו3 עשרונים. סולת מנחה בולה בשמן לפר אחד, ו2 עשרונים. סולת מנחה בולה בשמן לאייל 1, ויסרון יסרון. סולת מנחה בולה בשמן לכבש אחד, עולה ריח ניחוח היא של אדוני. ונזכיהם חצי ההין, יהיה לפר ושלישית, ההין לאייל רביעית ההין, לכבש יין. זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, ושעיר עזים אחד לחטאת לאדוני. על עולת התמיד יעשה ונזכור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. יתגדל ויתקדש שם ברבה, ימד יפרח יהודי וימליך מלכותי. בך ויכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעד המולד והלוויה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר יתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמיר קודשה בריחו לילה מנחה ברכתה ושירתה תושבחה למטה תמירן בעלמה ואמרו אמן. You may be seated. תעמוד לאה בת אריה לב וסדקה מפטירה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ובראשי חודשיכם תקריבו לאדוני, פרים בני בקר 2 ואייל 1, כבשים בני שנה 7 תמימים,
ושלושה עשרונים. סולת מנחה פלולה ושמן לפר אחד, ושני עשרונים. סולת מנחה פלולה ושמן לאייל אחד, ויסרון יסרון. סולת מנחה פלולה ושמן לכבש אחד, עולה ריח ניחוח אישה לאדוני, ונזכיהם חצי ההין. יהיה לפר ושלישית, ההין לאייל, רביעית ההין, לכבש יין. זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, ושעיר עזים אחד לחטאת לאדוני, על עולת התמיד יעשה ונזכור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת התורה ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה ביד משה. You may now be seated. The Haftarah is on page 938. Yes, it's the correct 968. It's true. It's the first Shabbat of the 3 weeks between the 17th of Tammuz and Tisha B'Av. It's beautiful and heartbreaking Haftarah of Yirmiyahu, page 968. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nevi'im tovim v'ratza v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai abocher b'Torah u'Moshe avdo u'v'Yisrael amo ובנביאי האמת בצדק. דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, אשר היה דבר אדוני אליו בימי יאשיהו בן עמון מלך יהודה ב13 שנה למלכו. ויהי בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה עד תום 12 שנה לצדקיהו בן יאשיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בטרם אצורך ובטן ידעתיך ובטרם תצא מרחם הקדשתיך נביא לגויים נתתיך. ואומר אדוני אלוהים, הנה לא ידעתי דבר כי נער אנוכי. ויאמר אדוני אלי, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר עצבך תדבר, אל תירא מפניהם, כי איתך אני להצילך נאום אדוני. וישלח אדוני את ידו ויגע על פי, ויאמר אדוני אלי, הנה נתתי דברי בפיך. ראה הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות, לנטוש ולנטוץ ולהעביד ולהרוס, לבנות ולנטוע. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר
מקל שקד אני רואה, ויאמר אדוני, אלי היטבת לראות, כי שוקד אני על דברי לעשותו. ויהי דבר אדוני אלי שנית לאמור, מה אתה רואה? ואומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. ויאמר אדוני אלי, מצפון תפתח הרעה על כל יושבי הארץ, כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפונה נאום אדוני, ובאו ונתנו איש כיסו פתח שערי ירושלים, ועל כל חומותיה סביב, ועל כל ערי יהודה. ודיברתי משפטי אותם על קוראתם, אשר עזבוני, ויקטרו לאלוהים אחרים, וישתחוו למעשה ידיהם. ואתה תזור מותניך, וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווך, אל תחת מפניהם, פן אחתיתך לפניהם. ואני הנה נתתיך היום לעיר מבצר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ, למלכי יהודה לשריה, לכהניה ולעם הארץ. ונלחמו אליך לכל יוכלו לך, כי איתך אני, נאום אדוני להצילך. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, הלוך וקראת ואוזני ירושלים לאמור, כה אמר אדוני, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחרי במדבר, בארץ לא זרועה. קודש ישראל לאדוני, ראשית תבואתו, כל אוכליו ישמו רעה. תבוא עליהם נאום אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אכל לא ישוב ריקם. כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו, באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת.
על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת We rise now for Birkat HaChodesh, the announcement of the new month. Page 180. Let's pray together, page 180. May it be your will, Adonai our God and God of our ancestors, grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and wary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of love of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ ידכנו מארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל, ונאמר אמן. ראש חודש מנחם אב יהיה ביום השישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש מנחם אב יהיה ביום השישי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ונאמר אמן. Page 183, סדר הכנסת התורה. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, אדוני בנערים, אדוני כבוד ועוז, אהבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני, המים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. כמו עגל, לבנון וסיריון, לבנון וסיריון כמו בן רמים.
קול אדוני מוצב להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, קול אדוני יחולל איילות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו אומר כבוד, אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר דרכיה, דרכנועם וכל נתיבותיה שלום. Please be seated. I'd like to offer condolences to the family of our member Michael Goodstein, to his wife Lola, to their daughter Barbara, their grandchildren Joshua and Rachel Rosenblatt, and their entire family. I would like to, on behalf of the entire community, also offer condolences to our dear Reverend Kay Carpin of the Church of St. Paul and St. Andrew, whose mother passed away this week. He is in New Hampshire, and there will be a memorial service at a later date, which we will announce to our community. And we send a community email this week, which has some instructions if you would like to send a condolence note or card to Kay. You can do so. I'm sure he will appreciate it. He always appreciates the warmth and the embrace of the BG community. Couple of things that are coming up this week. We have the second movie in the summer series called Occupy the Roof, which takes place on the roof of 89th Street, with a movie called The Wasted, which is about food and recycling of food. The first movie, I'm Not Your Negro, happened 2 weeks ago. It was, for people who attended, it was a wonderful evening in the roof. It was, people reported it was great. It was a nice community time, great movie, some wine and friendship. And this movie will be, Wasted will be on Tuesday at 7 p.m. We have to wait a little bit until the sun goes down so the screen can be seen. Please consider yourself warmly invited to attend. We are invited also to attend the Summer Yom Yun, a day of reflection, organized by Hadar. It will be on Wednesday, July 18th, from 8:30 to 5 p.m., an entire day to explore the concept of the value of virtue. Who are we and why it matters? In the Kol Yeshurun, you can see all the information pertaining to registration, discounts, and so on. And it's here, yes, it's here in the sanctuary and the community house. Also, in 2 weeks, so we entered last Sunday into the 3 weeks between 17th of Tammuz and Tisha B'Av. We had the first Haftarah of those 3 weeks. In 2 weeks from tonight, we are going to mark Tisha B'Av. We will gather here for the traditional reading of Eicha, and then Sunday morning,
all the rituals and the services that pertain to Tisha B'Av as well. You have also the times, I believe, are in the Kol Yishurun, and also online. You can check after Shabbat. And normally we say, the 3 weeks begin and we inhabit this period of mourning and introspection and heartbreak. We've been dwelling in heartbreak and dislocation, which is what these 3 weeks are about, for quite a while. And it's, we enter these 3 weeks already carrying a lot, and a lot of concern, a lot of anguish. But maybe it's time to use these 3 weeks to continue to dwell in there. And as we dwell in there, maybe some insights will emerge, and maybe some further commitment on our part will emerge to do what we have to do with patience and resilience and disciplines and sobriety. Against all this craziness, we need to be thoughtful, and I think we need to be careful and also serious and disciplined. And maybe these 3 weeks will help us figure some of those things up. After Tisha B'Av, of course, begins a period of consolation, and we also have to look beyond these 3 weeks. Not yet, but at some point we will, and look for hope. Everybody's invited to join for Kiddush. This time it will be in the reception room. During the summer we won't go up to the 3rd floor. We're fewer, and since we are fewer, we also have to be mindful that we need more people in the morning minyan as people are on vacation. If you're able to attend mornings, weekdays at 7:30, and Sundays at 9:30, if you're able to attend, please do so that people who are saying Kaddish can say Kaddish. There are many people who are not on vacation who are saying Kaddish, so we need to support them. And also, we need some more volunteers for the shelter. We need people who donate food for the shelter. All the instructions are in the Kol Yishurun. If you're here and you're able to step up during the summer, please do so. We are going to rise for the service of Musaf on page 184, Chatzi Kaddish. Amen. לך יכונו ימיך ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעולם יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמת קודשה לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה. 185. גיבור לעולם אדוני מחיים את אימתה רב להושיע מוריד אתה למכלכל חיים בחסד חיי מתים מרחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר כמוך בעל גבורות ומיד ומלך מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ולמען אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני
חיי המתים. ונריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, כך כתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו ושואלים זה לזה, היה מקום כבודו לאומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפן ברחמים, ויכון עם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור, ברוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. ברוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Ya
na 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 ya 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 na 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 ya na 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 ay na ya na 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 ya na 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 ya na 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 di na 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 di da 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 di da da ay da di da da ya na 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 di na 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 ya na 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 ay na di na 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 ya na na ya na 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 ay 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 na di na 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 di da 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 na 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 page 203 Amen. Amen. יש מרבה מברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה לכל לעילה מן כל ברכתה ושירתה תוש וכתה ונחמתה ובילם ואלמה ואמרו אמן תתקבל צלות ולאותו לכל ישראל קודם אבהוד וישמע ואמרו אמן אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Page 204 Adoreno, mir ben malkeno, ay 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 mir ben Moshienu, yanay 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 Adoreno, Nadel en Malkeino, ay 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 Nadel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adoreno, Baruch Malkeino, ay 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 Yamba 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 Atahu Eloheinu Atahu Adonenu Atahu Malkeinu ay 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 Atahu Moshienu Atahu שהגדירו אבותינו לפניך היי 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 כתורת אסמי ימה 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 ימה
לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שעונות השמיים זו, שנת הזו וגובים מרומים. הוא אלוהינו, כי אדוני הוא אלוהינו שמענו. על כן נקווה לך אדוני לנו. להפנות אליך כל השעה לזה, כאילו ידעו כל הגעת המלך, כי לך תיכה כל מה שהכל לשון. כי המלכות שלך היא, ולעל מעטים לא עובך. כתוב בתורתך, אדוני מלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד. Morning's Kaddish, those who are mourning, those who make a yortzeit, find the Morning's Kaddish on page 207. יתקדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה קירותה וימליך מלכותה. חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Conclude with Adon Olam, page 211. יום שבתון. Page 212. יום שבתון אין לשכוח זכרו קרח הניחוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח היום נכבד לבניהם ולמזירי לשומרו אבות ובנים חקוק בשני לוחות אבנים מרוב אונים ואמיץ כוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח ובאו כולם בעברית יחד נעשה נשמע אמרו כאחד ופתחו וענו אדוני אחד ברוך הנותן חייב כוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח יונה מצבו מנוח ושם ינוחו יגיע כוח. We have a couple of kids. We have a couple of kids who are here. We have more than a couple of kids. We know we have more than a couple of kids because there are a lot less lollipops this morning in the basket left.
יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. וישם לך שלום. שלום שלום שלום. וישם לך שלום. שלום שלום שלום. וישם לך שלום. שבת שלום. שבת שלום.